האם עורך דין צריך לחתור למצב שבו הוא מזכה את לקוחו גם אם הוא יודע שהלקוח הזה פושע, ובעצם מה הוא חש לאחר שהוא מזכה אותו ויודע שהוא זיכה אדם שעבר על החוק. על כך אנחנו מבקשים לשחח עם עורך הדין גיורא זילברשטיין, שרואיין בעניין הזה עם ניר גונטאז' מהארץ. ערב טוב לך. ערב טוב. ובלפנינו בירושלים הפרופסור יובל אלבשן, ערב טוב גם לך. ערב טוב לכם, דני. ברעיון סיפרת ש... אז הרעיון הוא עם שני חלקים, אבל סיפרת שזיכית שודד, שידעת שהוא שודד. ואתה חש בסדר עם זה. תראה, הידיעה שלי אין לה הרבה משמעות. דברים שאני יודע, אני גם משוחח עם הלקוחות, אני שומע הרבה דברים, אני רואה הרבה דברים, אבל אני מחויב ללקוח. יש חיסיון בין עורך דין ללקוחו. הידיעה הזאת אין לה משמעות, מכיוון שכשאני בודק את התיק, אני בודק את הראיות בתיק, את האמת המשפטית בתיק. לידיעה שלי, אם אני יודע או לא יודע, והתחושות שלי האישיות, אין משמעות לגבי הייצוג בתיק עצמו. אבל שם מדובר על מקרה אחר, שבו אתה זיכית שודד, ואחר כך הוא יצא ורצח זוג זקנים. תראה, אני סנגור פלילי. יום-יום אני מייצג חשודים, עצורים, נאשמים, ובמקרה זה או אחר הם יוצאים בעסקת טיעון טובה, או שהם יוצאים זכאים, אבל למחרת הם ממשיכים בחיים שלהם. החיים שלהם זה חיים של עבריינים. אני לא יכול לשלוט במה שקורה יום לאחר מכן. במקרה הספציפי הזה באמת קרה... לצערי הרב, שהוא שוחרר, זוכה, ולמחרת ביצע שני מעשי רצח. אבל... והוא בא אליך עוד פעם שתגן עליו? הוא במקרה הזה לא בא אליי שאני אגן עליו, אבל אני הרגשתי באותו רגע שלמעשה, אם אני אזרח רגיל ששומע על הדברים האלה, אז באמת אני מתחלחל לשמוע את זה. אבל אם הוא היה בא אליי, והייתי מייצג אותו בתיק, אז הייתי לובש את הכובע של חובש של הסנגור. היית יכול לייצג אותו גם בתיק הבא אם הוא היה בא? בוודאי. זה חלק מהחיים שלי, זה חלק מהעבודה שלי. יש בזה בעיה, פרופסור אלבשן? לא, יש מחלוקת לגבי זה. זאת אומרת, המחלוקת היא ארוכה, אנחנו מדברים כבר על 400 שנה. המשפט הראשון שהתעסק בזה היה ב-1649, על מה זה עורך דין. האם עורך דין הוא צינור? שאתה מכניס מתוכו מצד אחד טיעונים עובדתיים, והוא מוציא לך טיעונים והגנה משפטית, ולמעשה הוא צינור ריק, אין לו השפעה על התוכן שלו, אלא הוא רק סוג של אינסטלטור משפטי, פותח סתימות פה, פותח, לא יודע, פורס צינורות שם, או האם מדובר באדם שיש לו גם, התוכן שלו הוא משמעותי, הדעות שלו, העמדות שלו, מי הוא, האם המשפט הוא שירות או המשפט הוא שליחות? זה ויכוח עתיק יומי. הנושא קצת עלה באופן חלקי, באופן מאוד ספציפי, למשל לאחרונה עם עורך הדין של גנור, שאמר, אני לא מייצג עדי מדינה. נכון. זה לגיטימי? זה לגיטימי באותה מידה שלגיטימית העמדה של חברנו פה גיורא. היא לגיטימית כי אלה שתי עמדות שאנחנו בקהילה מתווכחים, ואתה יודע, זה מבעבע בנו כבר, כמו שאמרתי, 400 שנים. כי מצד אחד יש את הגישה הזאת שאומרת, השיטה היא אדברסרית, אני צריך לייצג רק את הלקוח שלי, לא מעניין אותי שום דבר אחר, הצד השני ייצג את הצד השני, והשופט ישפוט, אני לא נכנס לנעליו של שופט, אבל יש את הגישה האחרת, שאגב, זו הגישה האמריקאית, שאומרת לא, העורך דין הוא officer of the court, גם אצלנו, אבל אצלנו איזה הרבה משמעות, והוא כן צריך גם לשפוט, ולכן לצד חובת הנאמנות ללקוח שציין פה חברי, יש גם את חובת הנאמנות לבית המשפט, ולמשל אסור לו להטעות את בית המשפט. זאת אומרת, הדברים הם מאוד מורכבים, ולכן בסוגיה לפי הזאת... לפי ההיגיון הזה, אז אם למשל כל עורכי הדין משוכנעים שאיקס הוא רוצח, אבל אני אלך לתו החוק, סרבצוס אסור היה לו להגן על אייכמן, כי הוא ידע שאייכמן פושע נאצי. זה, קודם כל זה נכון, ולכן באים אלה שטוענים, בואו תורידו קצת מחובת הנאמנות לבית המשפט, ועדיין תעשו כמלכה בודדת את חובת הנאמנות ללקוח, כי לכל אדם יש את הזכות לייצוג, ואנחנו צריכים סנגורים גם שיבואו לייצג את אלה שכולנו נדחים מהם, וכולם, הייתי אומר, מרגישים לא בנוח להסתובב סביבם, ועדיין הם זקוקים להגנה. זה כמובן נכון. אבל גם סרבצול שהגן על אייכמן, עשה את זה בצורה, תשים לב, דווקא הוא דוגמה קלאסית, אני לא יודע אם אתה זוכר, לנדוי בספר הזיכרונות שכתבה עליו מישהי אחרת, לא חשוב, השווה בין סרבציוס לבין יורם שפטל, והוא השווה בדיוק על הדברים האלה, מתי זה מילא את חובת הנאמנות שלו לבית המשפט, ומתי זה מילא את חובת הנאמנות שלו ללקוח. סרבציוס היה מאוד מתון, כן, אני זוכר את זה, אני זוכר את זה בריל טיים. אני חייב לומר מילה. אני מאוד מחזק את עורך דין נתי שמחוני שהתפטר מייצוגו של גנור. הוא עשה את הדבר הנכון. עורך דין פלילי, מי שעורך דין פלילי מקצוען,
לא מייצג עדי מדינה. אין דבר כזה. אתה ברגע לא ש... מייצג עוד הרבה. לעולם לא. לעולם לא. ואני מקווה שגם לא יקרה לי, אבל ברגע שאני אשמע שלקוח שלי הפך להיות עד מדינה, אני מתפטר מיד. זה בוגד. הוא בוגד בחברים שלו. הוא לא נאמן. אתה מסכים איתי, גיורא, שגם לא יש זכות לייצוג, נכון? לא, לא על ידי, ולא על ידי עורך דין. לא על ידי. אני, יש לי דעות מוצקות. לעולם אני לא יודע על מדינה. גם הלקוחות לא אוהבים שאנחנו עורכי הדין מייצגים את המדינה. אבל עכשיו... האינטרסים של הלקוחות גם. שהם עבריינים. לא, לא, לא. גם האינטרס שלי, האישי, לא לייצג את כזה שבוגד בחברים שלו. אתה אומר ככה, אני אגן על אדם שאני יודע שהוא רוצח, ואני אגן על אדם שאני יודע שהוא שודד, ואני לא אגן על אדם שבאמת עשה עבירה, אבל רוצה להיות עד מדינה. נכון. הרי עד מדינה זה פחות פשע מה של להיות נכון, רוצח. נכון, כי התפקיד זה לא שלי זה בכלל. לא לעזור למדינה, לא לעזור לבית המשפט, אלא לעזור לנאשמים, לחשודים. אני רואה רק אותם מול העיניים. פה אני חייב להגיד, יש קושי, גיורא, אני מצטער, יש פה קושי. אי אפשר לאחוז במקל משני קצותיו, זה בעיה. הוא לא אוכל. כי... לא, כן. כי אם אני אומר, אני עורך דין, אני מספק שירותים, כשאני שם גלימה שחורה, אני א', כשאני מוריד את הגלימה, אני אותו אזרח שמתחלחל לשמוע על אותו שודד שרצח זוג, אז אני צריך לדבוק בזה עד הסוף, וזה אומר שכן, אם אין אף אחד אחר שיכול לייצג אותו, אני אייצג גם אותו, כי כולם זכאים, ואני נותן את השירות הזה. אם אתה בא מהצד שממנו אני בא, שאומר, שוב, שתי עמדות הן לגיטימיות. לא, הוא אומר שימצא מישהו אחר שיגן, שייצג את המדינה. אבל זאת ההנחה, גם יהיה מישהו אחר שייצג את הפושע תמיד, נכון? גם אם יבוא אליו קליינט שאנס בת משפחה שלו, אז למרות שהוא חושב שלכל עורך דין פלילי צריך להגן על כל אחד, הוא לא יגן על מישהו שאנס את אחי הניתוח, אבל דן, פה זה כבר שיקול אחר, כי פה יש הנחה שהוא לא ייתן את השירות מספיק טוב. אבל אם אתה בא ואתה אומר, יש לי עמדות משלי כנגד א', ב' וג', כנגד עדי מדינה מפה, או אני כנגד אנשים שעושים X מ-Y, זה כבר מתחילה להיות בעיה. זאת בדיוק הגישה השנייה שאומרת, כן חבר'ה, אני מסכים, גיורא אמור שיהיו לו עמדות, אבל אז המשמעות היא שכעורך דין, הוא לא אמור לייצג את כל אחד, והוא כן אמור שיהיה לו חובת נאמנות לחברה. יש לך עוד קווים אדומים. אני אשלם עם עצמי לגמרי. יש לך עוד קווים אדומים חוץ מזה שאני לא אייצג את המדינה? אני מייצג בכל התיקים הפליליים, כל התיקים הקשים ביותר. אין לי שום בעיה לייצג. אז זה הקו האדום היחיד שלך, אני לא מייצג עדי מדינה. לא מייצג, בשום פנים ואופן. אבל רק זה. ולא רק אני, הרבה מהחברים שלי. רק זה. כן. ואין לך קווים אדומים אחרים. לא, אני מייצג את כל הנאשמים במקרים הקשים ביותר, האכזריים ביותר, או איך שתקרא לזה, זאת העבודה שלי, זה הייעוד שלי בחיים. ואני אעשה הכל על מנת להוציא את הלקוח שלי זכאי. ואתה מצטער שזה הייעוד שלך בחיים? אתה חושב לא, אני נהנה מכל רגע, יש לי חיים מרתקים. אני לפעמים לא ישן בלילה, האדרנלין שלי מאוד גבוה, אני קם מוקדם בבוקר, וגם רושם לי באמצע הלילה כל מיני הערות שאני לא אשכח בבוקר. גיורא, זה נראה לך לגיטימי? פרופסור אלבשן, זה נראה לך לגיטימי? כן, כן, אנחנו צריכים את זה. אתה צריך שמישהו, בשיטה כזאת, שהיא שיטה אדברסרית, אתה צריך מישהו שייצג כל אדם. אבל אנחנו מדגישים, ואנחנו גם לומדים את הסטודנטים okay. שלנו ככה, שאל מול זה יש גם את חובת הנאמנות לבית המשפט, ולכן אם אתה יודע במפורש שאתה עומד להטעות, או שהלקוח שעוד, אתה בוא, שם מכשול לפני בית המשפט, מתחילה לך להיות פה בעיה, וזה גם אנחנו עושים. בואו נשאר עם הדילמה, כי הגענו לסוף התוכנית הזאת. תודה רבה לשניכם שהתארחתם ובאתם לכאן, ותודה שהייתם איתנו בערב חדש של החינוכית, ותודה ללידן שתרגמנו אותנו משפת הסימנים, ומחר אחזור. ערב טוב.